חזק וברוך לרב הגאון רבי אליהו בר שלום שליטא, מחבר הספרים המפורסמים משפט הכתובה, שיזכה עוד לדעת תורה ולאדירה, לתורה שבכתב ותורה שבעל פה. מחר בערב, בעזרת השם יתברך, אנחנו הספרדים מתחילים לומר סליחות. אשכנזים מוזמנים לבוא גם אלינו להתפלל איתנו. הם נוהגים מספר ימים לפני ראש שנה, אנחנו נוהגים כבר ממחר בערב, מתחילת אלול, לא ראש חודש, אלא מתחילים ממחר בערב. המקור שלנו זה רב יצחק אבן גיאת, וגם כן מרבי גאון, לפני קרוב לאלף שנים. שם כתוב, יש גמרא, מסכת יומא, בדף ד', והוא מביא את הגמרא הזו, ועל סמך הגמרא הוא כותב שזה המנהג שלנו. ראיתי מקצת מקומות שנוהגים, שקמים באשמורת, מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים לומר סליחות. שהרי משה רבנו עלה למרום בראש חודש אלול. בהתחלה הוא עלה למרום בו סיוון, יש אומרים בזין סיוון, בגמרא ימה ד' יש בזה מחלוקת מתי עלה למרום, וו סיוון, זין סיוון. הוא ירד בי"ז בתמוז. אז קרה מה שקרה, האיש משה בושש מלרדת, יצר הרע הראה להם את מיטתו של משה רבנו פורחת באוויר, חשבו שכבר משה רבנו נפטר, ולכן הלכו ועשו את העגל מסכה. משה רבנו ירד מהר סיני בי"ז בתמוז, ראה את העגל מסכה, שבר את הלוחות, כפי שידוע. עלה שוב פעם למרום, בענן, עלה בי"ח בתמוז, וירד כדי לפייס את הקדוש ברוך הוא, וירד בכ"ט באב. שוב פעם הוא עלה להביא את הלוחות השניים ביום א' באלול, וירד ביום י' בתשרי. בני ישראל פחדו שיקרה להם מה שקרה להם בהתחלה, שטעו בחשבון, ברור שמשה רבנו לא הגיע. מה עשו? קבעו יום לפני כן תענית. כל עם ישראל, היה שם מיליונים בעם ישראל, כולם מתענים ביום ערב יום הכיפורים. ביום הכיפורים כולם עלו, הלכו לכיוון הר סיני, הלכו מאות אלפים, מיליונים, הלכו להר סיני, ואז משה רבנו ירד בענן, משה רבנו ירד בענן, הם בכו שברוך השם שרואים את משה רבנו ולא טעו כמו שפעם שעברה טעו, והוא בכה לקראתם שברוך השם שהם עבדו בניסיון. ואז הקדוש ברוך הוא אמר, אתם בוכים, עם ישראל בוכה, אני נשבע שכיה לכם היום הזה תמיד לדורות יום בכייה וסליחה וכפרה, תזכו על כל העוונות שלכם וסלח לכם על כל העוונות שלכם, סלחתי כדבריך. מתי זה היה? ביום י' בתשרי, שאז משה רבנו חזר. נמצא שבאלף אלול התחילו ימי הרחמים, הקדוש ברוך הוא כבר מתפייס, אמר, אחר כך אמר סלחתי כדבריך, לכן אלו ימי רחמים. ימי רחמים אנחנו נוהגים לומר את הסליחות מאלף באלול, כלומר מוצא אלף באלול, מחר בלילה נתחיל לומר את הסליחות, או מחר בלילה או יום שני בבוקר באשמורת, אבל מאז אומרים את הסליחות כל החודש. זה המקור שלנו. התוספות בבא קמא בדף פ"ב עמוד א' מביאים את הדבר הזה, מרחיבים את זה יותר, העניין של משה רבנו. זאת אומרת העניין שלנו זה מנהג סדום הרי קודש, מנהג שלנו, זה לא סתם איזה מנהג, זה מנהג חשוב. לכן צריך להשתדל כל אחד ואחד להיות שותף עם הציבור ולומר סליחות. בפרט אדם שהוא לא לומד, לא בן ישיבה, לא אברך, לא תלמיד חכם, לא עסוק בתורה, למה לא יקום כל יום להגיד סליחות? למה יפרוש מן הציבור? או בבוקר או בלילה, העיקר שהוא יאמר עם כל הציבור, לא יפרוש מן הציבור. תלמידי חכמים, בחורי ישיבות, אם יקומו כל יום לסליחות, אחר כך סדר א', הם יהיו עייפים. וזה בדוק ומנוסה. בכוללים, שיש כוללים, ואתה רואה אברכים לפעמים באים לכולל, מקבלים מלגה. יש להם תורמים שנותנים להם כסף שיקבלו, אולי מלגה קטנה, מה המלגה של כללים, מסכנים. היה צריך בזמן להגביל להם את המלגה, אבל מה אפשר לעשות? זה המצב. ואז הם באים שם לכולל, יושבים, תראה את המרדמים. ב-11:30 נרדמים, עושים כוס קפה, כמה שעושים, הם עייפים. למה הם קמים מוקדם, קמים באשמורת. או ישנו בשעה 1:30 ישנו, 2. אז זה גורם להפרעה בלימוד.
ומחשב שכר מצווה כנגד הפסדה. דברים האלו אדם ימעט. אפשר לומר את הסליחות בזמנים אחרים. יכול לומר את זה אחרי חצות היום, שעה 2 בצהריים, גמר לאכול, ארוחת צהריים, יתאספו כמה אחדים בחדר שיעורים, יגידו שם את הסליחות. אם זה כל הישיבה, כולם יגידו, בבית המדרש יגידו. אבל אפשר לומר את זה אחרי חצות. אומנם בזוהר כתוב שאחרי חצות עדיין מידת הדין יש בעולם. אבל צריך לומר שיש כל מיני חלקים מידת הדין. זה לא כמו מידת הדין שלפני חצות בלילה, כמו מידת הדין של אחרי חצות של היום. יש איזה סוג של מידת הדין. והראיה, אנחנו אומרים וידוי במנחה. מה מידת הדין, איך אומרים וידוי במנחה? אז זה לא מידת הדין גמורה, זה שזה משהו מידת הדין. לכן, יכולים לומר את הסליחות בצהריים, או החיילים בצבא גם כן, יכולים לומר את זה לפנות ערב, לפני מנחה, יגידו. אבל לא בלילה לפני חצות, זה לא יגידו, אלא יגידו את זה לפנות ערב, יגידו. שתפו עם הציבור. אם יכולים פחות שני וחמישי, מוצאי שבת, לא בכי בשבת, אדם נח, אדם יושן. אז אם הוא יושן, לא בכי הוא לא יושן מוקדם במוצאי שבת. אף אחד לא יושן מוצאי שבת מוקדם היום, כי יושנים נחים בשבת. איפה מוצאי שבת עם הסליחות ברוב עם, אדרת מלך, שלא יפרוש מן הציבור, יגיד אני בן ישיבה, אני תמיד חכם, מברך, פטור מן המסליחות, אני אעשה כמו אשכנזים, רק מקיימים לפני ראש שנה. לא, שתף עם הציבור, לא חייב כל יום ויום כמו שאמרתי, אבל כמה שיכול, שני וחמישי, מוצאי שבת, ליל שישי, כמה שיכול, שתף עם הציבור באמירת סליחות. יש בשער הכוונות כותב, שרבנו אריז, גם פרי עץ חיים, שרבנו אריזל היה אומר סליחות, יחד עם הספרדים, סליחות של הספרדים. הסליחות של האשכנזים, יש שם מילים קשות מאוד. אז אולי הם מבינים את זה. אנחנו לא צריכים להבין את זה. יש שם מילים מאוד קשות. הוא אומר, רבנו אריזל היה אשכנזי, אריזל. לא כמו שחשב החתם סופר שהוא ספרדי. הוא מצטער, למה לנו האשכנזים, אין לנו אחד כמו רבנו אריזל, שיכול לצאת כוונות בתפילה, על כל במילה ומילה, מה הכוונה פה, מה הכוונה שם, דברים, על פי הסודות, אין לנו אחד כזה, למה אין לנו? מה אין לך, יש לך? אריזל היה אשכנזי. הוא לא ידע, עכשיו שאריזל היה בצפת, קראו לו רבי יצחק לוריא אשכנזי, עכשיו שהוא, יש הרבה היום אשכנזי שזה ספרדים, כן? עכשיו שהוא ספרדי, לא, זה טעות, אריזל היה אשכנזי. ואף על פי כן, אריזל כתוב בשער הכוונות, וגם פרץ חיים, שהיה אומר סליחות שלנו. יחד עם הספרדים, היה קם מראש חודש אלול, לא מחכה שבוע לפני ראש שנה, כמו שנוהגים היום האשכנזים, אלא בימים אחר בלילה, היה אריזל משתתף איתנו באמירת הסליחות. זה מחזק את המנהג שלנו לומר את הסליחות. גם בישיבות אצל האשכנזים, בחורים ספרדים יכולים להיכנס איזה חדר שיעורים, בהפסקת צהריים, ולהגיד סליחות. אם יקימו מוקדם בבוקר, כמו בשעה 6, פעילים בישיבות בשבע, שבע רבע, אם יקימו מוקדם, זה יבוא על חשבון סדר א', כמו שאמרתי. יש לו חברותה, מה החברותה שלו השם? הוא אשכנזי, לא אומר סליחות, הוא לא עשה עבודות. מה הוא השם? שאתה צריך להיות עייף בסדר א'. לכן, חשב שכר מצווה כנגד הפסדה, יגידו סליחות בהפסקת צהריים. ראש השנה, יום הכיפורים, אחרי ישיבות ספרדים, השתדלו להתפלל במניין של הספרדים. יש כאלו שכבר רגילים האשכנזים, והם נהנים מאוד, גם בראש השנה, גם ביום כיפור. אני זוכר לפני 40, למעלה 40 שנה, עכשיו משבדרון, הוא היה שליח ציבור בחברון, שבת חברון. ואיזה היה מתפלל, היה תענוג לשמוע אותו. וכמעט כל הספרדים היו נשארים לשמוע אותו בגלל השליח ציבור. הוא היה מעורר את הלב, הצעקות שהוא צועק, שמע קולנו, חוס רחם עלינו. זה היה מעורר. יש כאילו שרגילים לזה, שפעלו עם אשכנזים, מה יש בזה? אבל נוסח שלנו, לא יגידו נוסח שלהם. הסידור שלנו, המחזור שלנו. כל מטבע התפילה שלנו, המנגינות יעשו מה שהם מנגדים, זה לא מפריע. אבל לא לכולם זה קל. רוב הציבור, רוב הספרדים קשה להם. הם מגילים מילדות, פלנים עם ההורים, נוסח, מנגינות של ספרדי, נוסח ספרדי. כדאי שירגנו להם עניין, להתפלל, תפילה ישיבתית, אחרי ישיבות, להתפלל תפילה של ראש השנה ויום הכיפורים. אם לא ישיגו עניין כזה, פעלו עם בעלי בתים, מה יש בזה? עד הרבה, יראו להם איך דוגמה, איך צריך להתפלל לאט לאט, לא רק לגמור, מסתכלים בשעון מתי לגמור ולרוץ לאכול.
אלא זה יום הדין או השנה, יום הכיפורים, עד הרב אשר אולי. כשהיינו צעירים, היה ערב ראש שנה, הראש הישיבה שלנו היה גאון אשכנזי, עליו השלום, הוא לא הסכים שילכו הספרדים ללכת להתפלל לצער הספרדים, שום פנים. באמת רוצים, לכו לישיבה ספרדית. תבאתם אצלי, תפעלו אצלנו. טוב, קיבלנו את הדין. בערב ראש שנה, אני פונה אליו לראש הישיבה, אני רוצה להגיד שנה טובה למרן, הוא גם רוצה לאחל לכבודו, גם כשנה טובה, הרב הזה היה רב ראשי לתל אביב, והוא כיבד את הרב, הוא הכיר את הרב. אז אני יכול לבוא לבית של כבודו היום, אחרי התפילה, ונקשר את כבודו? הוא אמר לי, כן. לא עשיתי את זה בעממיות, עשיתי את זה לפי תומי, עשיתי את זה. אני מתקשר למרן, תתן לי ברכה לשנה החדשה. מה, אתה לא בא לראש השנה אצלנו? לא, הראש שבא למר שלי. מה למר שלך? תתן לי אותו, תן לי אותו. קראתי בטלפון, תשלח אותו מיד לבית, ולא רק אותו, את כל הספרדים תשלח אותו לבית. מה, תכריח אותם ככה? טוב, טוב, כבוד הרב, טוב, טוב. שלח את כל הספרדים, כל אחר כך הודו לי, תודה רבה. זה מקרה ככה יצא, לא תכננתי את זה. אבל הרב שלח את כולם לבית, אדם רגיל להתפלל במקום שרגיל. אם הוא ספרדי, רגיל להתפלל עם הספרדי, זה מה שמושך את הלב שלו. אחות קטנה, תחילה שלה ותחילותיה, הוא לא יכול לשמוע את זה עם גינות אחרות. הוא רגיל, גם אשכנזים, קשה להם, וכולם כמו אריזל, שהתפללו עם הספרדים. קשה להם, אז כל אחד התפלל ממנהג אבותיו, וראשי ישיבות צריכים להיות גמישים בדבר. לא חסר להם תלמידים, לא חסר להם. מה, הם ילכו הספרדים מהישיבה הזאת, לא יהיה להם תלמידים? הנה, בישיבת מיר בכפד, יש שם 600 תלמידים. כמה הספרדים יש שם? בערך 10%. יש שם, אז מה יהיה? יהיה חסר 10%. מה קרה? לא יהיה להם עניין? לא יהיה להם עניין. שישלחו אותם את הספרדים ללמוד, להתפלל אצל ה... אני בכלל הייתי אומר, אם היה אפשר, לשלוח את כל הספרדים, הישיבות האשכנזיות, ללמוד בישיבות ספרדיות. ואז יחזק וירים את הישיבות. מה הם עושים? לקחים לנו כל הבחורים הטובים שלנו, אצלהם, בוררים אותם ככה, ברירה אחר ברירה. למה? שכל הטובים שבואו, יש לנו טובים, לא חסר לנו, אבל שיהיה לנו עוד טובים יהיה לנו. היה מצדי, הלוואי ויגידו בישיבות אשכנזיות, אנחנו לא מקבלים בכלל ספרדים, לא אחוזים. למה אחוזים? למה 10%? החלבים תורמים להם לפי אחוזים, תורמים להם, נותנים להם תרומה לא לפי אחוזים. אז למה אחוזים? או שבכלל לא יקבלו, ואז כולם יבואו אצלנו, והישיבות הספרדיות יתפתחו ויהיה מצוין, גם בכמות וגם באיכות, או שלא לא יעשו, לא יגבילו. כל בחור לפי משהו, מה זה משנה ספרדי או אשכנזי? אם יבוא אצלי אשכנזי להתקבל לישיבה, אני לא אעשה לפי אחוזים. אני קיבלתי כמה אשכנזים. היה לי תלמיד אחד בישיבה, כצלנסון, תמיד חכם, היום הוא מרביץ תורה, אשכנזי, אבל הוא הולך עם הספרדים בהלכות. השתכנע שזה מעניין. והלך המים. טוב, בכל אופן, אני אומר, כל אחד ואחד יעשה לפי מנהג אבותיו. יעשו מניין של הספרדים, או שיבוא לבית להתפלל, ויתפלל תפילה כמו שצריך. ברוך אתה, אדוני, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כל שכן שספרדי, רגע, כל שכן שספרדי, לא יעשה כמו מנהג של האשכנזים, נגיד ברוך אתה המינוי, כל המפטר, כל הכבוד לאשכנזים, הם מוצאים, יש להם מנהגים שלהם, בסדר גמור. אנחנו צריכים לקיים בעצמנו, והיגבה ליבו בדרכי השם. אתם זוכרים, דיברתי במשך השנה האחרונה, אחד השיעורים פה, העניין של המפטר, להגיד ברוך אתה אמוני, ברוך אתה אמוני, והבאתי לכם ראיות מרשונים, אחרונים, מהתנאים, זוכרים? מהתנאים הבאתי לכם ראיות, שמפטר שלנו הוא מפטר נכון. האשכנזים הרבה השתכנעו, שהפטר שלנו להגיד ברוך אתה אמוני, זה המפטר הנכון. טוב, אז האשכנזים, יש לי מנהג אבותיהם בידיהם. אנחנו עושות נצליח למה שלנו. שאתה רואה בחור ספרדי, אומר ברוך אתה אמינו, אתה מסתכל, מה אתה, יש לך קשני חיתות, מה, למה? אין לך מנהג אבותיך בידיך? מי היה רבותינו? מי היה אבותינו? היו גדולי עולם, מי זה היה רבי זרעתי? מי זה היה בן ישחי? מי זה היה זבחי צדק? כולם גדולי עולם, אמרו כמו שאנחנו אומרים, ברוך אתה אמוני, מה אתה משנה? כאילו אתה מוציא לעז על הראשונים. כל אחד ואחד ידבוק במנהג אבותיו. כן, מה רוצה? טוב, נו, נמשיך. בנודע ביהודה, הוא דן האם מותר להבל עליו האם תוך 12 חודש להתפלל שליח ציבור בסליחות.
השליח ציבור זה כמו כהן גדול בבית המקדש. הוא שליח של הציבור הכהן גדול, נכון? מקריב את הקורבן, מקטיר קטורת, בפרט ביום הכיפורים, נכנס לפני ולפנים. השליח ציבור הוא כמו כהן גדול. האם אדם שהוא אבל עליו האם תוך 12 חודש או 30 לשעה קרובים, האם יכול להיות שליח ציבור? זה כל הציבור כולו מתפללים, והוא השליח ציבור מעלה את התפילה למעלה, כי מידת הדין מתוחה עליו. נפטר לו מישהו במשפחה, אב האם או שעה קרובים, מידת הדין מתוחה עליו. איך הוא יבוא יבקש בשביל כל הציבור? הוא צריך לבקש בשביל עצמו, איפה יש לו כוח בשביל כל הציבור? הוא דן בזה במדע ביהודה. והוא כותב, אלו הימים הם לא ימי דין, הם ימי רחמים, ימים אלו. הקדוש ברוך הוא הרי התרכך, עלה עליו משה רבנו להביא לוחות השניות, ואמר, סלחתי כדבריך, אלו ימי רחמים, לא ימי דין. לכן האבל יכול להתפלל שליח ציבור בסליחות. גם בראש השנה, גם ביום הכיפורים, אפשר שהאבל תוך 12 חודש יפלל שליח ציבור. למרות שהוא אבל, כתוב, אחד מבני החבורה שנפטר, תדאג כל בני שמת, תדאג כל בני החבורה תדאג. זאת אומרת, מפחיד, אדם הזה מדת הדין היה עליו, איך יתפלל? אפילו אחי, אלו ימי רחמים, בפרד הוא מוסיף, אני יודע ביהודה, שבה כתב החתם סופר, שכל הבעיה הייתה בזמנם שהשליח ציבור היה מוציא ידי חובה את הרבים. ואז שליח ציבור כזה, שהדין מתוחה עליו, הוא אבל תוך 12 חודש, איך יהיה שליח ציבור? אבל היום בזמננו, כל אחד ואחד מתפלל לבד. שליח ציבור הוא עוזר לתפילות, החזרה, לדברים שעלו למעלה. אבל תפילת הלחש, כל אחד מתפלל בעצמו. זה לא כמו שהיה פעם, שכל הציבור היה שותק, שליח ציבור מתפלל בכל רם, שמים כולם שומע כעוני ויוצאים ידי חובה. כאן היה בעיה. כולם יוצאים, סוחים עליו, על השליח ציבור. לכן היה בעיה. מה שאין כאן היום בימינו, זה הרבה יותר קל. בספר עיקרי הדת, בן דניאל טירני, גם כן במסגרת השולחן, שניהם כותבים, לא כמו אני יודע או יודע. אומרים, לא ייתכן שאבל, תוך 12 חודש, יתפלל ביום ראש השנה, ביום הכיפורים, ואפילו בימי הסליחות. לא ייתכן. אדם הזה, דין מתוחה עליו, קרה לו מקרה משך השנה הזו, איך יהיה שליח ציבור? מרן בשולחן ערוך, בסימן שימפי דלת, ביורי דעה, ביחות הבילות, משמע כדבריהם, ככה מדייקים. מרן כותב, אם אין שליח ציבור לעמוד להתפלל, אז יעמוד אחד שהוא אבל תוך 12 חודש. הרמ"א חולק, הרמ"א כותב בדיוק כפול, לכתחילה, אבל תוך 12 חודש יהיה שליח ציבור, כי לא העיקר הקדיש, אלא העיקר השליח ציבור. זה הרמ"א כותב. אבל מרן, משמע, אם יש מישהו אחר, בדרך כלל יש מישהו אחר בדרך כלל, יש מישהו אחר, למה יעלה אבל להיות שליח ציבור? הוא לא מדבר על ראש שנה כיפור, מרן, מרן מדבר על כל השנה כולה, שימו לב, סימן שפ"ד, דיני אבלות, מדבר כל השנה כולה. אדם שהוא אבל 30 יום לשעה קרובים, 12 חודש לאביהם, לפי דעת מרן, משמע, אם יש מישהו אחר, לא יעלה להיות שליח ציבור. לפי החתם סופר, זה דקה בזמנם, מדובר. היום בימינו, כמו כל אחד מפלל לבד, מה היה בתקופה של מרן הבית יוסף? כבר בזמן הרמב״ם, כל אחד ואחד היה מתפלל לבד. לא סמכו לו שליח ציבור. יש בשו"ת הרמב״ם, שאלו את הרמב״ם, למה היום בזמננו יש חזרת השץ? למה צריך חזרת השץ? הרי כל אחד ואחד מתפלל לבד. עונה הרמב״ם, תקנה במקומה לא זזה, אין בדין, יכול לבטל דברי בדין חברו, אלא גדול מחמר ובניין, הסביר את זה, שנמשכים את התקנה. משמע שכבר בזמן הרמב״ם, כל אחד ואחד היה מתפלל לעצמו, לא מוציא את החובה. ומרן, קושקי מזמן מרן, מורים מכאן, שמרן שסובר, אם יש לך מישהו אחר, אז הנה חינמי, לא יעלה שליח ציבור. יש מי שכתב שבדבר הזה אנחנו עושים נגד מרן, מנהג נגד מרן, כך כותב ברוך השולחן אפשטיין. לפני 50 שנה, אני זוכר, מרן דיבר על הספר הזה, ברוך השולחן אפשטיין. הוא אבא של תורה תמימה. תורה תמימה הוא היה בעל הבית, הוא לא היה רב, לא היה תורתו אמנותו, הוא היה בעל הבית, וחיבר ספר תורה תמימה. יש מקומות שהוא חולק על הראשונים וצריך להיזהר. כשקוראים את התורה תמימה למטה, לא להיבהל, תדעו שהוא היה בעל הבית. כל הכבוד, שהוא חיבר ספר כזה יפה, מרן בצעירותו, היה לומד, קורא בספר הזה, כל שבת קריאת התורה, היה מקשיב בספר תורה תמימה. וכשעושים מי שברך,
אצל החסידים עושים משבח לכל אחד לאדמו"ר. אצלנו עושים השכבות, הרבה השכבות. זה לוקח זמן. אז היה בין גברה לגברה, היה מעיין בתורה תמימה. אבל צריך לשים לב, בפירושים למטה, כמה מקומות הוא חלק על ראשונים, הדבר הזה לא טוב. זה מאוד עוזר, אנחנו יכולים לחלוק על ראשונים, ראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם. אין כבני אדם, אנחנו כחמורים. אי אפשר, אין לנו כוח לחלוק על... כך כותב מפורש בית יוסף, בהקדמה שלו. שקצר שכלנו מלהבין דבריהם, קל וחומר להכריע בין אותם. לא יכולים לחלוק על ראשונים. הוא חלק. תראו, היה עוד אחד בעל הבית שחיבר ספר שזיכה את הרבים. זה מוסר השכל לבעלי בתים. זה משניות קיאתי. אנחנו הכרנו אותו. הוא היה בקטמון. הוא היה עובד בבנק, היה עובד. וחיבר ספר פירוש המשניות. איזה זכות הרבים. היה הרבה מעיינים בזה. בזמננו בישיבות, שהתחיל הספר לצאת, לא נתנו לעיין בזה. הוא אומר, זה קל, הוא עושה את הכל קל. איך תעמול קצת, איפה עמל התורה? הכל קל? או כל מיני שס עם כל מיני פירושים? היום הדור ירד, בסדר, רק שילמדו, לא משנה מה, רק שילמדו. אבל תראו איזה זכות שיש לו, יודעים, על הבית, עשה פירוש כזה על כל המשניות. יש משניות כאלו קשות, אי אפשר להבין אותן בתארות, בקודשים, אי אפשר להבין בלי הפירושים שלו. זה בעל הבית, תראו מה הבית יכול להגיע. זה מוסר השכל. אדם להגיד, אני בעל הבית, מי אני? למה לא? שיחבר ספרים. אני מקבל אצלי בלשכה ברבנות הרבה ספרים, הסכמות. יש ביניהם הרבה בעלי בתים שקודים ספרים. אני מסתכל, רואה, יודעים בעל הבית, דרג מונית, בא, מחבר ספר. אולי זה ליקוטי בתא ליקוטי, אבל אשרי עם ישראל שיושבים ולעוזים, עוסקים בתורה. טוב, ארוך השולחן בזמנו, הרב דיבר עליו, והאשכנזים עוד כעסו על הרב. הדבר אני בערך לפני קרוב ב-60 שנה, שעד השיעור בשאול צדקה. מה, ארוך השולחן, האשכנזים היו מחזיקים ממנו הרבה. מה, ערך השולחן של רבי יצחק טייב, עולה עליו 10 מונים עולה עליו. זה אותו שם דומה. ערך השולחן, זה ארוך השולחן. הוא כעסו על הרב, מה אתה זבח את אלוקנו, מה אתה ככה מדבר? לא הבינו איך הרב ככה. בסדר, היה אדם גדול ארוך השולחן, הרבי פשטיין. אבל ערך השולחן היה יותר גדול. כתוב ארוך השולחן, המנהג בדבר הזה נגד מרן, נגד דעת מרן. אתה רואה הרבה, גם אצל הספרדים, תוך 12 חודש, תוך 30 יום, עולים עוד שליח ציבור. ויש אחרים, ואפילו הכי עולים. ודעת מרן, אי אפשר. מרן כותב, יש מישהו אחר, יעלה אחר. הדין מתוחה עליו, איך יעלה שליח ציבור. אז הוא כותב מנהג נגד מרן. אבל בבית לחם יהודה כותב, יש הבדל בין אב האם לשאר קרובים. באב האם, הדין מתוחה עליו, צריך לזהר. שאר קרובים, מותר. אנחנו נוהגים בין באב האם, בין בשאר קרובים שעולים להיות שליח ציבור. מסתמכים על החתם סופר שהזכרתי, שהיום לא מוצאים את חובת הרבים, זה רק תקנה במקומה לא זזה, ולכן היום אבל תוך 30, אבל תוך 12 חודש לאב האם, עולה להיות שליח ציבור. בפרט, כל קדיש שהוא אומר, זה עוזר בין הנשמה. כתוב, המאח הוא אומר, שכל קדיש זה מוציא מדינה של גיהנום, שעה וחצי. אז תעשו חשבון, אם אדם יגיד ביום 16 קדישים, אז כל היום לא יהיה בגיהנום. אם אדם אבא שלו לא היה מספיק דתי ונמצא בגיהנום, ודאי. אנחנו צריכים להאמין בני מאמינים, יש שכר ועונש, יש גן עדן, יש גיהנום, ודאי. אבא שלו לא היה מספיק, הוא מצטער שאבא שלו נמצא בגיהנום, יגיד 16 קדישים, ואז כל היום הוא לא יהיה בגיהנום. ככה הבין רב חיים פלאצ'י את הדברים האלו. אבל מחילה לקבוע תורתו. נעלה ממנו רב חיים פלאצ'י דברי השעה כוונות להדיה. שם הוא כותב שקודם כל זה רק קדיש תתקבל, לא כל קדיש, דבר ראשון. דבר שני, יש דרגות בגיהנום. יש 1,000 מעלות חום, יש 100 מעלות חום, יש דרגות בגיהנום. אז לא מציל אותו לגמרי מדינה של גיהנום, מוריד אותו מהחומר של העונש של גיהנום. אבל לא לגמרי, איך ייתכן? אדם היה רשע, היה הכל, בא הבן שלו, אומר 16 קדישים ביום, די, אין, לא רואה פני גיהנום, איך יש דבר כזה? לכן, רב חיים פלאצ'י, למרות שכך הוא הבין, אבל זה לא נכון. מי שיסתכל טוב בשעה הכוונות יראה, מרן בבי עומר יעיר עליו, אני לא... הרב בבי עומר יעיר עליו, אמר, נעלה ממנו שער הכוונות, שם הכוונה שיש דרגות בגיהנום. יורד מדרגה לדרגה, לא דרגה הכי חמורה, 1,000 מעלות חום, אלא פחות מעלות, זה גיהנום. נו, אז זה חשוב מאוד. אדם שמוצא בתוך 12 חודש לאביהם, אומר קדיש, והקדיש תתקבל, זה מוריד את זה, מהחומר העונש. לכם זה חשוב. אדם שיכול להיות שליח ציבור, יתפלל. בתנאי שהוא מתפלל טוב, שלא בולע מילים. ציבור, מקובל על הציבור.
קודם כל צריך להיות שליח ציבור, לא שאבא שלו נפטר, צריך לצער את הציבור, או שהוא מעריך יותר מדי. בני שבא, פללתי באיזה מקום, היה שליח ציבור כבד, וואי וואי וואי, כל מילה שמוציא מהפה, ואני אומר לאיזה שיעור, הוא מעריך, מנגן, מה עכשיו זה, כי עם כיפור השם, מה אתה מעריך? צריך להיות מרוצה לציבור, שלא יהיה תורח ציבור. תראו רבותינו עשו בכל המועד ארבעה עולים. וביום שני וחמישי עושים שלושה עולים. למה? אנשים מהרים למלאכה. מהרים למלאכה, אם יהיה עוד עולה אחד, זה תורח ציבור. מה יש בזה? עוד עולה אחד. ברכה לפניה, ברכה לאחריה, שלושה פסוקים, מה יש בזה? כמה זה עיקו? לא, גם את זה רבותינו ראו, תורח ציבור. לכן אמרו שני וחמישי, רק שלושה עולים. חול המועד לא עובדים, לכן עשו ארבעה עולים. איך התחשבו רבותינו בתורח ציבור? מישהו שליח ציבור, צריך להתחשב בציבור. מפלל תפילת הלחש. כולם גמרו, ואתה רואה אותו מתנענע, כאילו אין אף אחד שמחכה לו. 10 דקות, רבע שעה, מתנענע, מתנענע, וכולם מחכים. גם מכשיל אותם שמדברים באמצע, שגבוחים באמצע, מכשיל אותם. אדם צריך, שליח ציבור צריך שיהיה מקובל על הציבור. גם קולו ערב, וגם מקובל על הציבור, לא בולע מילים, ואז זה דבר חשוב, כוח 12 חודש להיות שליח ציבור. אם לא יכול, קשה לו לעמוד בדבר הזה, קדישים. בעיקר הקדיש החשוב זה קדיש אחרי הלימוד. אמר לנו מרן, האבא, זכר צדיק לברכה, אומר, תגידו קדיש על ישראל אחרי הלימוד, תמיד, לא רק בשנה הראשונה, תמיד, כל פעם אחרי הלימוד, קדיש על ישראל, תגידו. זה הקדיש החשוב שיש, עינוי נשמה. טוב, כל פנים, מותר שהאבל יהיה שליח ציבור כל השנה וגם בראש שנה וכיפור. ככה מרן היה נוהג, כשהוא היה אבל על האבא שלו, או על הרבנית, היה עולה שליח ציבור, כרגיל, גם בראש שנה כיפור. מי היה מבטר על הרב? הרב היה שליח ציבור מעולה, מי היה מבטר עליו? היה מפלל, שליח ציבור, גם סליחות, היה סליחות. אז ככה המנהג. אז למרות שמרן כתב שאם יש מישהו אחר, מישהו אחר יעלה שליח ציבור, או שהמנהג נגד מרן, כמו שמרן חושוחן, או שכמו חתם סופר, שהיום בימינו השתנה בגלל שזה כל אחד מפלל לבד, ההלכה למעשה, אדם שהוא אבל תוך 12 חודש לאב ואם או 30 משעה קרובים עולה לשליח ציבור. צריך לשים לב שיש שליח ציבור הגון, שיהודי ירא שמיים, לא שנו שמעונה. כתוב שלא, שיהיה ביתו ריקה מעבירות ולא יצא עליו שם רע בילדותו. יש אומרים, אדם שהוא בעל תשובה, שהיה חילוני וחילל שבת ואכל ארוחות אסורות, הוא לא יכול להיות שליח ציבור. איך יהיה שליח ציבור? הכתוב שיצא עליו שם רע בילדותו. הנה, יצא שם רע בילדותו. יש אומרים, זה גמרא. אבל מה שכתוב בגמרא, שם רע, הכוונה היא שהוא לא חזר בתשובה. לא חזר בתשובה שלמה. הוא התלהב באיזה מקום, ובשביל אותו תצית, התלהב, אבל לא חזר בתשובה שלמה. אחד כזה, אסור שיהיה שליח ציבור. יותר מזה, אדם שהוא דתי, שולח את הבנים שלו ללמוד, בבית ספר לא דתי, ספר חילוני. והם מסבירים לו, מה אתה עושה? מה אתה שולח אותו? אתה שולח אותו למולך, אתה שולח אותו, מה יצא מהילד הזה? יצא חילוני, מנועה, מתורה, מצוות, מה יצא ממנו? לך תראה כמה יש כאלה בבית סוהר, מה אתה עושה? הוא לא שומע, כמה שמסבירים לו, הוא לא שומע. מתעקש, אומר, אשתי רוצה, מה יש לך רוצה? והייתי משול בו, מה? יש דברים צריך לעמוד, דברים רוחניים. גילה בשום פנים ואופן, אם לא אני אלך לבית דין, אין דבר כזה. צריך שימה בית ספר דתי, וגם בית ספר דתי, אם בית ספר דתי טוב, תורני, אם זה בית ספר דתי 50-50, בפרע בתי ספר כאלו שלומדים בנים בנות ביחד, אוי ואבוי, אסור שיש שליח ציבור. אם האבא שולח את הבנים שלו לבית ספר כזה, שיש בנים בנות ביחד, אסור שיעלה שליח ציבור. ואם עולה שליח ציבור, שיברחו לבקסת אחר שיברחו. אם הוא בשעת נפש, הוא יודע שזה אסור, הוא מצפצף, הוא לא אכפת לו, זה השקפה, צריך, יש להם דעות משובשות. אם הוא מזכן חזר בתשובה, עדים שלו כבר נמצאים שם, והוא לא יכול להעביר אותם, כל מיני סיבות, או זה כבר מאוחר מדי, כבר הולכים כבר בפריצות, הולכים כבר, מה יעשה האדם הזה? מזכן. הנוסח המנה פטרה, מה יעשה? מה יכולים להיות כאלה הרבה אנשים שחזרו בתשובה, הבנים שלהם לא חזרו בתשובה, מה יכולים לעשות? אז הוא קשה להיות שליח ציבור. אבל שאין כן, שעת נפש שולח אותם שם. אני הזדמן לי, הייתי פעם בבית ספר תיכון דתי של ממד, באחד ממושבי ירושלים, אני לא אזכיר את השם. באתי שם, לתת שם לפני ראש שנה, לפני 10 שנים, אולי יותר, 20 שנה, לתת שם חיזוק.
אני מכנס, אני רואה בנים, בנות, כל היום יושבים ככה ביחד, אחד ליד השני, מיד עשיתי סוד שלום מרומיו. באתי להיכנס, כולם עבדו, אז חזרתי בחזרה. אמרתי, מה זה? אני לא מדבר ככה בצורה כזו, שום פנים ואופן. הכנסתי מיד אחרונית, המנהל הלך אחריי, הרב, כל היום מחכים לך, מחכים לך. אמרתי, אני לא מדבר ככה. טוב, עכשיו עשינו פשרה, כמו שכבר הזמינו אותי כבר, שהבנים יושבו במקום אחד, הבנות יושבו במקום השני. בינתיים, עד שהפרידו אותם, אני יושב עם מנהל במשרד. אני שואל אותו, מה, איך הלימודים פה, מה, כן? הוא מספר לי שיש להם בריכה, ויש להם שעות לבנים, שעות לבנות. כל הכבוד, שזה לא מעורב. תגיד לי, מי שומר על הבנים שהם מתרחצים בבריכה? אני חשדתי בו. אמנם הוא עם כיפה, אבל כיפה קטנה, חצי גרוש. טוב, מי שומר עליהם? אני, מה זאת אומרת? המורות. יש לנו מורות בית ספר. חסים בתוך המים? כן, חלוק, חסים בתוך המים, שורים על הבנים. בחורי בגיל 16, 17, איך זה? זה לא עשו דבר כזה לעשות. אמר לי, הרב, בוא לא נהיה קיצוניים, הרב, בוא לא נהיה קיצוניים. אמרתי לו, זה נקרא קיצוניים, דבר כזה? זה עיקרי הדת שלנו, מה זה דרכנו? על זה אתה מתפשר, מה זה קיצוניים? טוב, אחר כך נכנסתי שם, ונתתי להם מוסר, נתתי להם על הראש, על מה שהם עושים. אבא שולח את הבן שלו למקום כזה, הוא מודע לבעיה. יש תמימים, מסכנים, אנשים תמימים, לא מודעים לזה, לבעיה, מה יעשה מסכן? תסור אותו משליח ציבור, חצי עם ישראל יכול לסור לך משליח ציבור, אי אפשר. או מי שיש לו טלפון לא קשה, תסור אותו משליח ציבור. תלוי מי הבן אדם, כל מקרה ומקרה, באיזה קהילה, באיזה בן אדם מדובר, כל מקרה ומקרה לדון לגופו. אם הוא יודע את חומרת העניין, ואם כזה בשעת נפש, שולח את הבן שלו למולך, שלוח אותנו בבית הספר כאלו שמעורב בנים בנות, כמה יצא הרב קוק נגד הדבר הזה שתנועת בני עקיבא, שעושים תערובת בנים בנות. כשהרב נבחר לרב ראשי, אז זונו היה ועידת בני עקיבא. לא יודע, 40 שנה, משהו כזה, לבני עקיבא. והזמינו את מרם לבוא לדבר שם בבני עקיבא. היה כמה רבנים, חבריו של מרן, הרב ג'ולטי, כל החברים של הרב. מה כבודו הולך? לדבר שמה, בבני עקיבא, תותן להם כיבוי, וחכו, חכו, תראו. אני לא הולך סתם, חכו, תראו. ורב הגיע, הם עשו את זה באחד שלמה. אז לא היה בכנסת הגדול, היה אחד שלמה, היה שם אולם, וכל הראשי השלטון, ראש הממשלה הייתה שם, נשיא המדינה, ועידת בני עקיבא. ואז הרב קם, נתן להם בשיניים, איך אתם עושים בני עקיבא, בני בנות? זה לא בני רבי עקיבא, זה בני עקיבא, ודיבר דברים קשים, לא פחד מאף אחד. והגבל נדמה בדרכי השם. לדברים של יסודי הדת, לא צריך להחניף לאף אחד. היום ברוך השם, הרבה מקומות בני עקיבא, מפרד, בנים לבד, בנות לבד, הרבה מקומות. יש אולי מיעוט, אני לא בקיא בזה הרבה, אבל אותו מיעוט שאם יש דבר כזה שמעורב, צריך לדבר על ליבם, להגיד להם שהפסיקו, זה אסור דבר, זה לא חומרה, זה לא חסידות, זה משהו של רמי השערים שרבר הלך, זה עיקרי השולחן ערוך, זה עיקרי התורה שלנו, יש בניעות הדברים האלו, צריך בוא לגבי דברים האלו. אבא שיש לו בנים ככה, כמו שאמרתי, פסול להיות שליח ציבור. הגבאים עכשיו יושבים לדון מי יהיה שליח ציבור. עכשיו, באלול, כל שנה דנים מי יהיה שליח ציבור, בראש וראשונה יחפשו ירא שמיים. דבר ראשון, איך הבנים שלו הולכים, לומדים, איך הבנות שלו הולכות, שיהיה ביתו ריקה מעבירות. לפי דעת האור זרוע, לפי דעת הרמב״ם, מה שכתוב שלא יהיה לו שם רע ביתו ריקה, ילדותו לא יהיה לו שם רע, זה מדובר על תעניות ציבור, שיש גזרה על עם ישראל, ועושים תענית ציבור, או יש בצורת, ויש רעב בארץ, ועושים תענית ציבור, כאן לא יעלה אחד שליח ציבור, מי שיצא שם רע בילדותו. זה מדבר על תעניות ציבור. תראו הרמב״ם את הגמרא הזו, ואת מסכת תענית דף תזיין עמוד א', את הגמרא הזו העתיק אותה איפה? בהלכות תענית. שלא יהיה שליח ציבור, מי שבתור יקמה, השם רע בילדותו וכו' וכו'. בהלכות תפילה, בדיני שליח ציבור, הרמב״ם לא הביא את זה הרמב״ם. משמע שהרמב״ם סובר שזה נאמר רק בהלכות תענית ציבור. בדרך כלל ראש שנה ביום הכיפורים זה שווה לתעניות ציבור. אם אתה אומר שהם לא עונים בשביל הציבור שם, אז גם ראש שנה ביום הכיפורים. הטור מביא את זה בהלכות תפילה, בסימן נון ג' מביא את זה הטור. שגם שר השנה כולה, אם יצא השם רע בילדותו, לא עולה שלי הציבור. והמעניין שמרן, תביא גם לא, שמרן השולחן ערוך, העתיק את דברי הטור, ואיפה העתיק אותם? בהלכות תפילה, סימן נון ג'. לכאורה משמע, שמרן השולחן ערוך, מחמיר בדבר, הוא לא פוסק כמו רבי גאון. שוב פעם, צריך להשתמש בסברה של החתם סופר.
כיוון שהיום לא מוצאים בידי חובה את הרבים, כל אחד ואחד מפלל בעצמו, הגמרא בתענית דיברה בזמנם, שליח ציבור מוציא בידי חובה את הרבים, אז איך אפשר מי שיצא שם רע בילדותו, או שביתו לא ריקה מעבירות, יהיה שליח ציבור. היום, מי שיצא שם רע בילדותו, והוא חזר בתשובה באמת, כשר להיות שליח ציבור. יש כמה אחרונים שהם חמירים בזה, אבל תראו בילקות יוסף, בסימן נון גימל, שהם הערכנו בזה הרבה מאוד, בין מערכה לקראת מערכה, והמסקנה היא שבעלי תשובה כשירים להיות שליח ציבור, לא רק כל השנה, אלא גם ביום השנה ויום הכיפורים. ותדעו שזה לא פשוט, שיש איזה דיון באחרונים, בראשונים, כמו שאמרתי לכם, הטור והשחן נוח משלם בדבריהם, שלא יכול להיות שליח ציבור ביום תעניות, וגם בראש השנה ויום הכיפורים. יש דבר מעניין שראיתי בספר ישיב משה שטרוג, הוא כותב דבר שחשוב לקרוא לכם את זה, היה לפני 120 שנה, משהו כזה, 100 שנה, בערך קרוב ל-100 שנה, אני לא יודע בדיוק, הוא היה הרב של ג'רבה, ומרן בבי עומר מביא אותו הרבה, כשמרן מביא אותו הרבה, משמע שמרן העריך אותו, רואים את זה, מרן מביא אותו כך הרבה, מסתמך עליו, יש לו בחלק ב' בסימן י"ט, כותב כך, מי ששב בתשובה והתחיל ללמוד כמה שנים, ונהג עצמו ברבנות, הנהג את עצמו, כן? וגבה ליבו, ונעז זולתו מהתלמידי חכמים, חשיב כלא שב בתשובה גמורה, ועדיין במרדו הוא עומד, ואין מקבלים אותו כלל, עד שיקנע ליבו, וישוב בתשובה גמורה, בענווה גמורה, וביראת השם, ויחדל מלזלזל בחכמים אחרים. זה לשונו של ישיב משה שטרוג. זה מוסר השכל בשבילנו, שבעלי תשובה כמה צריכים לכבד, כולנו צריכים לכבד, אבל גם הם, לכבד תלמידי חכמים. יש אחד איזה תלמיד חכם אחד בעל תשובה, כתב ספר, הביא מנחת כהן באיזה עניין, והוא כותב, מה פתאום, מנחת כהן טעה בזה, זה לא יכול דבר כזה, הוא תוקף אותו. מה, הוא חברו את השכם מנחת כהן? היה לפני קרוב ל-400 שנה, מה זה טעה בזה? אז כן, הוא חזר בתשובה, לא יודע איך מתייחסים לגדולי עולם לפני 400. אתה יכול להגיד, יש לי קושי על הדבריו צריך עיון, דבר תמויים, תגיד, לשונות של הפסקים. אבל הוא כתב בלשונות חריפות, אני ראיתי, אני נתתי לו הסכמה למחבר הזה. כשהוא בא אצלי, ראיתי שיותר בעל תשובה, שמתחזק ולומד, נתתי לו עידוד. והספר רצה לו, הצטערתי. אמרתי למה ככה, אדם שנותן הסכמה, הוא לא יכול לעבור על כל הספר, יש לנו זמן לעבור על כל הספר, איפה אי אפשר? תראו מרן, נתן הסכמות בלי סוף, על מין ועל שמאל, הוא עבר על כל הספר, איך אפשר? אבל אחר כך שלחתי שליח להגיד לו, הוא לא גאה בראשונה, לא משנה, ראיתי להגיד לו, מה אתה כותב כאלה חריפים נגד, לא רק על זה, הבאתי דוגמה, הספר יש שם כמה מקומות שהוא תוקף את הפוסקים, גם את מרן, ויש שונות הוא תוקף. מה אתה, עם כל הכבוד לך שאתה בא התשובה, אתה יושב ולומד, תכבד, תכתוב כדרכה של תורה, דבריו צריכים ביור. והאמת, מה שהוא יקשה, מלחת כהן, לא קושייה ולא בטיח, שום דבר, הוא לא הבין את המלחת כהן, פשוט לא הבין את המלחת כהן. וכתב איזה שאלות חריפים נגד מלחת כהן, צריך שידעו איך לכבד חכמים, ולכתוב כדרכה של תורה. היה פעם, מרן התקשר אליי, תבוא, רוצה להגיד לך משהו. הלכתי אליו, היה אצלי איזה מישהו שמתקיף אותך הרבה. באיזה ירחון. אמרתי לו, שף, מה אתה רוצה מבני? אומר, למה הוא חולק על פנוני, חולק? אומר, מה אתה רוצה? אומר, הרב מספר לי, אני אמרתי לו, אני אמרתי לו שיחלוק, כי הוא כותב בלי שכל, אני אמרתי לו שיחלוק, מה אתה רוצה? אומר, טוב, שיחלוק עם לשונות טובים. אז זה הבעיה שלך, אני אדבר איתו. אז הרב קורא לי. זה אומר, אתה חלוק, לשונות טובים. אמרתי לו, אני אראה לך כל מה שכתבתי, על חלוק על אותו חכם, אם יש פעם אחת שכתבתי לשון חריפה. ותראה לי. פתחתי, ראיתי לו ילקוט יוסף, ונצחק, תראה, פה חלקתי, פה חלקתי, פה חלקתי, איך כתבתי, ודבריו אינם נכונים, וזה אינו, מה שכתב מדינף שזה אינו, מה זה, בשנות של הפוסקים, אל תשמע לו, אל תחסר עליו, עזוב, עזוב אותו, אל תשמע לו, כן. אדם שכותב בשנות של הפוסקים, מותר, וגם אם כותב בשכל, לא סתם חולק, מצווה לחלוק, יש לו חברות הכל למה שאחר שרגיד, גיד הפוך, זה לא יודע לך לימוד, אלא עם שכל, בונה בדברים, אין לחינם ממותר, בתנאי שכתוב בשכל. אמרתי דרך אגב, לאותם שהם מוציאים ספרים. טוב, מחר מתחילים את הסליחות. שבוע הבא אנחנו כאן ביזדים, אנחנו נעשה את הסליחות יותר מאוחר. השיעור המקדים יהיה ב-11, אחר כך השיעור יהיה עד 11, עד 12 וחצי בערך, פחות או יותר, ואחר כך סליחות. כי ישנים בשבת. הרבה אמרו לי, יש ציבור שאולי זה מאוחר להם, מה, התחיל את השיעור ב-11, 11 וחצי, זה מאוחר.
אמרתי, אבל ישני בשבת. אז מי שלא ישן שישן, שבת הבאה, כן, שב-11:30 אנחנו מכינים את השיעור, והסליחות תהיה כאן דרך הלוויין. ואני אומר, כל אחד ואחד עדיף שיצטרף עם הלוויין לכל אמירת הסליחות. זה ברוב עם עדת מלך. יש היום 750 תחנות לוויין בארץ ובחוץ לארץ. יש גם בחוץ לארץ, הרבה מקומות תחנות לוויין. וזה אדם שאומר סליחות בלוויין, וזה זכות הרבים. חוץ מה שאומרים גם ברדיו, יש בקול חי, יש גם במורשת, יש קול בית יצחק, קול מרן, יש עוד דברים יש. אשרי ישראל, זה אתה מצטרף עם כל הציבור. רק הבש אומרים, אם אנחנו נמצאים בבית, אנשים נודים, רוצים לשמוע את הסליחות, להגיד את גמידות, השם עונה עבדו, לענות אמן אחרי הקדיש, או בדיל ויעבור אחרי החמנה, אפשר לענות אמן, אחורה זה הפסק. יש כאן כמה בעיות יש פה. קודם כל, אם יגיד שיש הפסק בין הרדיו או הלוויין שאני מדבר עכשיו, בשעה שזה מגיע לאוזניים של האחרים, אז יש לדון פה, אולי זה נקרא מן נתומה, אולי לא יכול להצטרף להגיד את הגמידות יחד איתם. יותר מזה, זה הקול של המדבר, זה הקול של המברנה. אני עכשיו מדבר ברמקול, זה עובר לרמקול, מברנה, וזה עובר, אחר כך לציבור. הכל קצת משתנה, זה לא בדיוק אותו דבר, לא 100% אותו דבר. אז איך אדם יוצא ידי חובה? באמת, משפטי עוזיאל, של הראשון לציון, הרב בן ציון מיוחאי עוזיאל, הוא כותב לגבי שופר, לגבי מקרא מגילה, וגם לגבי קדיש וקדושה. הוא מחבר את הכל ביחד, את הכל המערבב, והוא כותב שאדם לא יוצא ידי חובה, שמקרא מגילה, שופר, קדיש וקדושה, שומעים את זה דרך הרדיו. אפילו בשידור ישיר, אם הוא שומע הקלטה, שמביאים איזה לוויה, השם הרחם, אומרים קדיש, ודאי שלא יענה אמן, אלא אפילו בשידור ישיר. הוא אומר שלא יענה. למה? הוא מנמק בגלל שזה לא הקול שלו. זה מכונה, מברנה. זה עובר למברנה, ואז זה עובר לציבור. אז איך יענה, איך יצטרף, איך יענה אמן? כך כותב הרב עוזיאל. גם בשערים המצוינים בהלכה. גם הוא כותב, הוא לא מפיא את הרב עוזיאל, אבל הוא כותב אותה סברה של הרב עוזיאל, שאדם לא יכול לענות אמן. לא אמן, לא קדושה, ולא יגמידות, לא מצטרף, שום דבר. למה? זה שמע ממכונה, עץ ואבן, לא שמע מאדם. אבל יש לחלק בין שופר, שופר זה איפה אפשרות כזו, שופר בראש שנה יש שידור ישיר, אולי רדיו של גויים אולי יכול להיות, שהם מקליטים את הבית כנסת, מעבירים שופר. אדם בבית שלו שוכב חולה, שומע, שמע אחרי כל רעש גדול, שומע את השופר. אולי אפשרות כזו. או מקרא מגילה, מקרא מגילה זה פורים. יש הבדל במקרא מגילה ושופר לקדיש וקדושה. במקרא מגילה צריך שיהיה שומע כעונה. צריך לשמוע מאדם. אני נמצא בבית שלי, ואני שומע שידור ישיר מהרדיו, אז נכון, יש כאן בעיה. אני שומע דרך המברנה, דרך המכונה, לא ישירות מהאדם, איך אני אצא ידי חובה. וזה צודק הרב עוזיאל, נכון. אבל שהוא דימה את זה לקדיש וקדושה, חילה מכבודו, לא דומה. קדיש, אני שומע, מישהו שבח את הקדוש ברוך הוא, גדל ויקדש שמי רבה, למה אני לא יאמן אחרי הדבר הזה? כן, יכול לענות אמן. הורים רק מידות. אומרים, חטאנו, אבינו, פשענו, כל הוידוי. כן, אמר איתם וידוי, אמר את הגמידות. תגיד שיש הבדל? אז מה יש אם יש הבדל? יש מחלוקת גדולה, תכף נפרש, אם ההבדל מעכב או לא מעכב. אבל לפני שנפרש, תדעו, כשאני אדבר עכשיו בלוויין, יש 2.5 שניות, מקסימום 3 שניות הפרש בין מה שאני אדבר לבין מה שמגיע לאנשים שומעים את הלוויין. 2.5 שניות, זה תוך כדי דיבור. תוך כדי דיבור, כדיבור דומה. אז בואו עם קדיש, למה לא יענו אמן? כל תחנות הלוויין, כולם עונים אמן בגלל שזה 2.5 שניות, מקסימום 3 שניות. הרדיו, קול חי, וגם כן מורשת, הם לוקחים את זה מהלוויין. כמו בלוויין, גם ברדיו, אותו דבר בדיוק. לא? מה אומר? חבר, תגיד מה אתה אומר. בוא, תגיד, בוא. תגיד פה. בינתיים אני אשתה, בוא. תגיד. ברשת מורשת זה בשידור חי מלא, לא דרך הלוויין. לא 3 שניות? לא. אפילו לא רביעית שנייה. יפה, זה טוב מאוד. אז אולי שהלוויין ייקח ממורשת. טוב. ורגע, ושאר הדברים, סליחה. שאר הדברים, 5 שניות לוקח. בסדר, עכשיו תשמעו, אפילו ייקח 10 שניות, עונים אמן ומצרים הגמידות. ואני אסביר את זה למה, תשמעו טוב.
בגמרא ברכות, בדף ממזיין עמוד א', תנו רבנן, אין עונים אמן יתומה, אמן כתופה, וכו' וכו'. ומרן הביא את זה בשולחן ערוך בסימן, סימן נונה. המפרשים נחלקו ביניהם הראשונים, מה זה אמן יתומה? מה פירוש? רש"י כותב, הוא לא יודע מה הברכה, ועונה אמן. מה אתה עונה אמן סתם? זה נקרא אמן יתומה, כמו אין לו אב ואם. על מה אתה עונה? מי שרואה מרחוק את החבר שלו עם תפוח עץ ביד, מברך, ממל ברכה. מסתמה, מברך העץ. מה מברכים את תפוח עץ? כולה אלמה, בורא פרי העץ, נכון? אז אפילו את הברכה הוא לא שמע, הוא רואה שגמר את המלמול, יענה אמן. ולכן אם הוא רואה את החבר שלו לוקח כוס תה, ודאי זה תה, זה לא קוניאק, ודאי זה תה. גם קוניאק, כדי שהקוניאק בדברו. ממל ברכה, יודע שזה שהכל בירך. אז אפילו את הברכה הוא לא שמע, ומרחוק הוא ראה שממל ברכה גמר, עונה אמן. בכלל זה הדרך. אבל אם הוא לוקח משהו שלא יודע מה מברכים עליו, הוא לקח למשל שניצל. מה בירך אותו אחד? מזנות? או בירך שהכל? או לוקח במבה. אם ברך כפי הדין, בורא פרי אדמה, או טעה וברך שהכל נדור. לא יודע מה הוא ברך על הבמבה. הוא רואה אותו מרחוק, מבל ברכה. מה יענה אמן? אם הוא יודע שהוא נוהג כפי הדין, מברך את הברכה הראויה, יענה אחריו אמן. כותב אבו דרם, שבוע שעבר הזכרתי את זה בשיעור, כותב אבו דרם, כתוב, נהנה מן העולם הזה ולא ברכה, כאילו מעל. אומר, הכוונה היא אפילו שהוא מברך ברכה, אבל מברך ברכה לא הראויה על הכל. אמר שהכל יצא, נכון? יצא ידי חובה. אבל החתילה צריך לבוא זה למשל דוגמה האדמה. מה ברכת על זה שהקונה את דברו? וזה נקרא, נהנה מן העולם הזה לברכה, כאילו מעל. יצא ידי חובה שלא צריך לחזור לברר שום סבן, אבל תדע שזה כאילו מעל. זה חידוש של אבו דרם. בדף הראשון, בהלכות ברכות, מי שרוצה לראות את זה, בדף הראשון, שם הוא כותב את זה אבו דרם. לכן, אדם צריך לדעת כל דבר מה מברכים. אתה רואה מישהו וחבר שלך מברך על ענבים. אתה בכלל אתה לא שומע, אתה מבין לבד, מברך על זה העץ. אז תענה אחריו, אמן. יודע איזה ברכה, עונה אמן. לא יודע איזה ברכה, לא עונים אמן. זה כותב רש"י, ככה הוא מפרש, זה נקרא אמן יתומה. לא יודע איזה ברכה. רב ניסים גאון, ועוד כמה ראשונים, הרמב״ם גם כן, הם הוסיפו, אמרו, לא, לא זה הפירוש של הדבר, אלא הוא מחויב בדבר, והוא שומע את הברכה, יוצא ידי חובה, שומע כעונה, מוציא אותו ידי חובה, של מקרא מגילה, ששחיינו, שמע כל שופר, והוא לא שמע את הברכה, זה נקרא אמן יתומה. כיוון שהוא מחויב בדבר, ולא שמע את הברכה, למרות שהוא רואה אותו ממל, וגמר את המלמול, אז הוא סיים את הברכה, לא עונה אמן. ואם יענה אמן, זה נקרא אמן יתומה. זה הריף, זה הראש, זה הרמב״ם, וזה רוב הראשונים, ככה מפרשים. רש"י פירש, מאירי מביא בשם ברכות ממזיין, בשם יש מפרשים, ואבו דרם, רק את הפירוש הזה גם כן, שמה נקרא אמן יתומה? שעבר זמן, כלומר תוך כדי דיבור, ככה מפרשים את דבריהם, עבר תוך כדי דיבור, עבר שלוש שניות, כמו שאמר חמש שניות עבר, לפי דבריהם זה נקרא אמן יתומה, זה המאירי מפרש. הרמ"א מעתיק את המאירי להלכה, מרן לא הביא את המאירי, מרן העתיק, מרן העתיק וסימן נוני, מרן העתיק את דברי הרמב״ם, שומע ברכה מחברו, ברכה שהוא חויב בה ויוצא ידי חובה ולא שמע את הברכה, לא עונה אמן. ואם יענה אמן זה נקרא אמן יתומה. באמן כתופה, מרן הביא בשולחן ערוך, הביא כמה פירושים. מה נקרא אמן כתופה? הקדים וענה אמן לפני שנגמרה הברכה מפי המברך. הסביר מרן מה זה נקרא אמן כתופה, הביא שני פירושים הביא. באמן יתומה, מרן לא הביא שני פירושים. הביא פירוש אחד. איזה פירוש? טוב, תזכיר את המירי, תזכיר את אבו דרם. מרן לא הזכיר אותם בכלל. פירש כמו הרמב״ם וכמו הראש וכמו רוב הראשונים. שמה זה אמן יתומה? אני מחויב בברכה, ואני שומע, לא שמעתי את הברכה. רק אני רואה שהוא גמר את הברכה, הבנתי לפי מימול שהוא גמר את הברכה ואני עונה אמן, זה נקרא אמן יתומה. לפי זה יוצא, לפי דעת מרן, אפילו אם יעבור כמה שניות, חמש שניות, עשר שניות שיעבור, פעם הלוויין היה עובר הרבה זמן, היום משתכלל, אבל פעם הלוויין היה עובר הרבה זמן, אפילו אחרי מרן היה פוסק, כן, לענות אמן. כל שכן בידמנו היום, אם מרן היה שומע עכשיו מה שהוא אמר, שמורשת מיד עובר, שום שנייה אין, ובלוויין שתי שניות וחצי, מקסימום שלוש שניות, אז גם לפי דעת מרן, וזה תוך כדי דיבור, כדיבור דמה.
כמו כל התורה כולה, תוך דיבור מועיל, אדם שטעה בעשת המתשובה, ואמר האל הקדוש, ומיד נזכר, המלך הקדוש, די, מועיל. תוך לדיבור, כדיבור דמם, בכל התורה כולה זה מועיל. גם כאן, תוך לדיבור, שמעת ברכה, עונה. אפרד, לפי דעת מרן, כמו שאמרתי, אפילו אחרי תוך כדי דיבור, 5 שניות, 10 שניות, זה ניכר על מה אתה עונה אמן. תראו, ראיה לדבר הזה. גמרא ראיה לדבר הזה. גמרא מסכת סוכה, בדף נ"א עמוד ב', אלכסנדריה של מצרים. היו שם 60 ריבו על 60 ריבו. איך היה ההפגנה שעשו, ההפגנה של הגיוס? 60 ריבו היה, נכון? ככה אומרים, ברכו ברכות. היה כתוב בגמרא שהיה 60 ריבו על 60 ריבו. אפשר להבין איזה כמות הייתה שם. והיה 71 קתדרות של זהב, במות של זהב, מפוזרים, והיה שליח ציבור אחד, מי שומע? אז היה רמקול, היה לוויין, היה מורשת, לא היה שום דבר, לא היה. היו יודעים 71 קתדרות, אנשים עומדים עם מטפחת, השליח ציבור גומר את הברכה, מגן אברהם, מרים את המטפחת, אחריו, מרים כולם, אחריו, עומדים באיקון, מרים את המטפחת. ואז כל הציבור כולו עונה אמין. רבותיי, אפשר לצמצם? 71 קתדרות, 60 ריבו, 60 ריבו. אפשר לצמצם שכולם בשנייה אחת הרימו את המטפחת? אי אפשר לצמצם. הראשון מרים, השני מרימים, מהר זה הולך, אבל לא יבצר שלקראת הסוף, לא יהיה הזמן הזה, יעבור הזמן הזה, תוך כדי דיבור, כדי דומו, יעבור הזמן הזה. אפילו לכם אתה אומר, שיהיו עונים קדיש, היו מתפעלים של תפילה במניין, זה גמרא במסכת סוכה בדף נ"א. אלא מה? היו עוקבים אחרי השליח ציבור. עכשיו פעם ראשונה, מגן אברהם. עכשיו פעם שנייה, מחיי המתים. פעם שלישית, זה האל הקדוש. מי שיבלבל, עכשיו חולן הדעת, שים לב, תראה עכשיו. אז עושים פעם עכשיו, זה חולן הדעת. הם עקבו אחרי כל ברכה וברכה וידעו מה בירך. ואת הברכה, הם לא שמעו את הברכה. ומסתמה היה הפסק של כמה זמן. מה אתה רואה מכאן? שהפסק הזה, זה לא מעכב. זה סייעתה לדעת הריף, הראש והרמב״ם, שהפירוש של אמן התומה, זה לא הפירוש סתם שהוא עובר זמן, כמו שאמר אמיר. גם אירי אמר את זה בשם יש הפרשים. לא אמר את זה. עכשיו, מה שאמרנו עכשיו, אשכנזים, הרמה מחמיר בזה. אבל לפי מה שעכשיו אמר לנו, זה, גם אשכנזים יכולים לקחת 2.5 שניות, או מורשת, אז גם אשכנזים, שכולם לא יעשו פירוט בזה, גם הם יענו את גמידות, ויענו, גם כן יכולים להצטרף, להגיד הגמידות. אדם בבית שלו לבד. אני זוכר שהיינו שומעים את הסליחות ממרן, שמרן היה יושב כאן ביזדים, לא תמיד היינו מספיקים להגיע, הייתי יושב בבית וכותב, ושומע את הסליחות, והייתי אומר איתם ביחד. היה גמידות, אני יחיד. אסור לומר ביחיד הגמידות, אבל אני אומר את זה עם הציבור. אסור לומר רחמנה, תענה לענייה, דברים של ארמית ביחיד, אבל זה לא נקרא ביחיד. אומנם אני יחיד נמצא, אבל אני מצטרף עם הציבור שאומרים את זה. לכן אני יכול להגיד, יגמידות, רחמנה, כל זה יכול להגיד, אפילו שנמצא לבד הבית שלו. היה אחד שעורר, חבש כאן בעיה אחרת, שיש תינופת מפסיקה. יש שירותים, יש צינורות של הביוב, וזה מפריע בהלכה. יש בשולחן ערוך, משמע, גם בזה יש ויכוח בדעת מרן. תראו מה מרן כותב. לסימן נ"א. יש אומרים שצריך שלא יהיה מפסיק דבר שאינו נקי או עבודת כוכבים. מרן מביא שלא יהיה דבר מפסיק או עבודה זרה כנסייה, כי מסגד זה לא נקרא עבודה זרה. נפקא מינה, אם אדם מטייל באיזה מקומות, צריך להיזהר, לא להיכנס למנזרים, לא להיכנס לכנסיות. אמר לי אחד הרבנים הצבאיים, שיש לפעמים עושים סיור לחיילים שלנו, ולוקחים אותם גם לכנסיות, גם למקומות כאלו. אמרתי לו, תפרסם, לא תפחד. אבל זה פקודה, אתה גם טיול פקודה, מה פקודה? תפרסם שכל חייל שיראה שמיים, כולם יראה שמיים, מי לא יראה שמיים? מה אדם יהיה ענב? אני לא יראה שמיים. אתה לא פחד מהקדוש ברוך הוא, מה זה? דבר הזה אין ענבה, כולם יראה שמיים. כל הנפש של יראת השם נוגעת לליבו, לא ייכנס. אפילו אם יש איזו לוויה של איזה מישהו, נשיא מדינה, איזה מישהו ככה, עושים את זה בכנסייה שלהם, אסור להיכנס, זה בית עבודה זרה. אז מרן אומר, אם יש לך כנסייה, מפריד, או תינופת, שירותים וכדומה, אסור להגיד, קדיש וקדושה, אסור לענות אמן. נו רבותיי, אין כנסיות בירושלים, לצערנו הרב, עד שיבוא משיח צדקנו להביא גילולים מן הארץ, בינתיים יש לנו כנסיות, בינתיים יש לנו, איך אנחנו עונים אמן? וכי אין שירותים, יש צינורות של ביוב, יש שירותים, יש, אז איך אנחנו נענה? אלא התשובה לכך, כותב
והגאון רבי זלמן, וכיוצא בזה כותב בספר מעשה רב. אני אכין למעשה רב. מעשה רב, הגאון מבינה כותב, אם אני לא רואה את התינופת, אין בזה איסור. כל מה שמרן כתב, אם יש תינופת מפסיקה, זה מרן דיבר שאני רואה את התינופת. כמו שהיה פעם, היה שירותים חפירה, והייתה רואה שזה הולך. היום הכל צינורות, איפה אתה רואה? יש היום ביוב גלוי, כמו שפעם היה, אולי יודע בתולקרים, יודע איפה יכול להיות. אין דבר כזה היום, כל היום בתוך צינורות. כמו שאתה לא רואה את זה, מגאון הבינה, זה לא, על זה מרן לא דיבר. יש הפסק תינופת, מותר. הגאון רבי זלמן כותב, אם זה גבוה 10 טפחים, אז התינופת לא מפסיקה. זה גבוה 10 טפחים. אנחנו נראים פה בלוויין, הלוויין זה נמצא למעלה, כן? בשמיים נמצא הלוויין. לא זה שהתפוצץ, זה עדיין קיים. נמצא למעלה בשמיים. אז זה למעלה מ10 טפחים. אין רבים, אין תחומים למעלה בשמיים. אם זה למעלה מ10 טפחים, לא נקרא הפסק של תינופת. כי הכל שלנו הולך למעלה, ומשם הוא עובר לבתים. כמו שזה עובר מלמעלה, אומר הגאון רבי זלמן, אין בזה הסוף הזה. אז גם זה, מצד זה, גם כן אין בזה בעיה. וגם מצטרף, כמו שאמרתי, כמו שהוא שומע את הציבור, אומרים את הלוויין, תקדיש, מצטרף. לכן, רבותיי, כל אחד ואחד יצטרף ללוויין, יצטרף לסליחות איתנו, יותר עדיף. יש בית כנסת, 100 איש יש שם. בסליחות בלוויין, עומד שליח ציבור, סוגרים את הלוויין, משהו, לא טוב זה הדבר לעשות. אלא יגידו את הסליחות יחד עם השליח ציבור שכאן נמצא כאן ברוב עם אדרת מלך. זה רוב הציבור, זה אלפים מרבבות אומרים את הסליחות האלו. זה זכות גדולה, מעלה גדולה מאוד. ברוך ה' לעולם אמן ואמן. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה אהרן דוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויגדל כל הקהל הקדוש הזה. אלו שנמצאים כאן, אלו שמעו את השיעור דרך הלוויין, דרך רדיו מורשת, דרך קול חי, דרך קול מרן ובית יצחק, כל הקולות כשרים. וכדי עלמא יברך אתכם ויזכה אתכם, ישמע בקוצר ותכון, שיזכו שנים רבות, נחמות וטובות. בכלל הברכה יברך מזל בת אסתר, אסתר בת עיישה, לבריאות והצלחה.